מה זה? איך מורידים את השמלה הזאת? בסדר? אוי, לא. צריך שניכנס עוד פעם לחדר. אוקיי. מה זה? לאן את לוקחת את זה? אתה רוצה לבוא איתי או לחכות פה? יודעת כמה סוויטה זאת עלתה לאבא שלי. במקום זה, את גורת אותנו לטרקים בכל העיר. זה סיפור שאנחנו נזכור כל החיים. גם את לבנון השנייה אני אזכור כל החיים. אני לא מחפש סיפורים, אני רוצה לחזור למלון. תמיד תגיד לאישה, את צודקת. שוקרן. אני מאוד סבלנית, מאוד מכילה. מה את עושה? אבל זה כבר יותר מדי בשבילי. אתה יכולת להניח לזה ולא להזמין אותה לחתונה. את גם הזמנת את החבר שלך לשעבר. רק בשביל להצבן אותך בחזרה. למה חייבים לריב דווקא עכשיו כשסוף סוף נגמר הסיוט הזה? כשסוף סוף נגמר? כשסוף סוף נגמר הערב הזה. מה זה ההתנהגות הזאת? לך לחדר שלך! שמה קרה זה? לא יודע מה להגיד על זה. אולי זאת הרפתקה, אולי זה סיפור מדהים, אבל לא ככה אני דמיינתי את הלילה של החתונה שלי. לאן אנחנו? חזרה למלון? כן. לא.